אהלן ליאת, מה נשמע? לא שומעים אותך. היי, היי פנינה, ערב טוב לכולם. יופי. אז קודם כל אני שמחה ככה לראות את כולכם, אני אשמח שתדליקו את הווידאו למי שמעוניין. אתם הגעתם לוובינר מטעם מרכז לאודר בנושא של ניהול עצמי, בשגרה שהיא קצת אחרת. ואנחנו שמחים לארח את ליאת, תכף ליאת ככה תספר ותצלול לתוך התוכן שלה. לפני שאנחנו נתחיל, ממש כמה מילים קצרות עלינו, על מרכז לאודר, על הפעילות שלנו, ואנחנו ניתן את מלוא הבמה לליאת, שככה תערכה והכינה את ההרצאה המדהימה שלה. אז אני עושה רגע שייר למסך, למצגת קצרה, ואנחנו נתחיל. אוקיי, אז ככה מי שהיה בוובינרים הקודמים אז ישמע שוב, ומי שלא אז נעים להכיר. מרכז לאודר למעשה שוכן בעיר העתיקה בבאר שבע. אנחנו מרכז שאליו שותפים, שני שותפים, אחד זה אוניברסיטת בן גוריון והשני זה ג'י.אן.אף ארצות הברית. אנחנו ארגון ארץ עיר, מפעילים את המרכז מטעם הג'י.אן.אף. ובעצם מי שעומד מאחורי כל החזון של הדבר הזה זה רון לאודר. החזון שלנו הוא למעשה לעזור לכם הצעירים והסטודנטים וכמובן האקדמיים, זה להישאר ולגור בדרום באמצעות תעסוקה איכותית. אנחנו עושים את זה באמצעות המון חיבורים ושיתופי פעולה שתכף אני ארחיב. סרטון קצר על מה קרה בחמש שנים האחרונות מטעם המרכז. חמש שנים למרכז לאודר לתעסוקה בנגב, והתנופה בעיצומה. יש חזון, יש ביצוע, וגם יש תוצאות. צעירים רבים בני כל המגזרים שמגיעים אל הנגב וחיים בנגב, יודעים שיש להם בית חם שנקרא מרכז לאודר. בית שהפך חלק בלתי נפרד מן הנוף האנושי והציוני בנגב. מדי שנה גדל מספר הסטודנטים שמוצאים תעסוקה בנגב, בעזרתן של עשרות חברות הייטק וסייבר, שמציעות קריירה ואופק חדש בחיים. אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. חזון ומציאות משתלבים במרכז לאודר והופכים את הנגב למקום טוב יותר, מבטיח יותר ומלא הזדמנויות, והופכים את ישראל למקום טוב יותר עבור הדור הצעיר. בעצם שיטת העבודה שלנו היא לחבר כמה שיותר שותפים לתוך הדבר הזה בכדי שאנחנו נצליח. אז אנחנו מחברים את ענפי התעשייה השונים, הייטק, שירותים, כל הענפים שיש ככה בדרום להציע. כמובן שאנחנו בקשר עם כל מוסדות להשכלה גבוהה בדרום, ארגוני צעירים וכל מי שככה יכול לחבר על מנת להגיע לכמה שיותר מעסיקים וכמובן מחפשי העבודה. בשגרה אנחנו מציעים לכם מגוון מאוד מאוד רחב של סדנאות. יש לנו קבוצות וואטסאפ של מחפשי עבודה שמתעדכנות ועולים שם משרות בכל יום נתון. תוכנית ההתמחות שלנו, שזה בעצם תוכנית הדגל שלנו, שבו אנחנו מציעים לכם הסטודנטים לקראת סוף השנה השלישית להתמחות, ובעצם לשלב את מה שלמדתם בתואר, בתיאוריה, לבין הפרקטיקה והשתלבות בעולם העבודה. אנחנו מציעים ימי רעיונות אצלנו במרכז שהם ממוקדים לפי תחומים, ולפי צורך שאנחנו מזהים מצד המעסיקים, וכמובן צורך שעולה מהשטח, מכם, הסטודנטים והבוגרים. ובמידת הצורך אנחנו גם מקיימים סיורים אצל המעסיקים. לפני 4 חודשים השקנו את תוכנית הרדיו, שהיא בעצם בשיתוף פעולה עם ברנרד, שהוא מנהל משאבי אנוש של רשפים, ואנחנו מדברים על התעסוקה בדרום. אנחנו מדי כל שבוע כמעט מערכים מעסיקים, מערכים אנשי תוכן ויועצי קריירה שבעצם יכולים לעזור לכם בכל מה שקשור גם במציאת עבודה וגם כמובן בהשתלבות בתעסוקה איכותית.
ובתקופה הנוכחית אנחנו ככה הבנו שאנחנו צריכים לשנס מותניים ולהתאים את עצמנו למה שקורה כרגע בעידן הקורונה. אני ממש מקווה שאנחנו כבר תכף נסיים לקרוא לדבר הזה ככה וניכנס לעולם עבודה קצת אחר. אז אנחנו מציעים וובינארים, היום אנחנו מקיימים את הוובינאר ה-15 במספר. אנחנו מציעים קבוצת טלגרם שבעצם כל הזמן מתעדכנת גם במשרות איכותיות, גם בימים אלו. אנחנו הקמנו עבורכם קהילת מומחים שבנויה מיועצי קריירה, אנשי HR, ובכלל שאתם יכולים להתייעץ במקום פרטי מאוד אינטימי, וזה ככה משהו שהוא, אני חושבת שאנחנו כבר היום היינו אמורים להשיק אותה, עניין טכני, אבל אנחנו ביום ראשון נשיק את הקהילה ואתם תהיו מוזמנים להצטרף. שיתופי פעולה כל הזמן עם מעסיקים שהם מגייסים, ואתם מוזמנים להתעדכן בדף הפייסבוק שלנו, מרכז לאודר, אנחנו תכף נעלה את הכל, ובערוץ היוטיוב שאליו עולים כל ההרצאות, אז ככה מי שפספס או לא היה עד הסוף, אז יכול לצפות בהרצאה דרך ערוץ היוטיוב. וזה ככה תמצית של השותפים שלנו לדרך ממש על קצה המזלג. יש פה עוד שותפים רבים וטובים שאין מקום במצגת, אז, אבל זה באמת תמצית. ואני מאחלת לכולכם ערב מענה. ליאת, אני שוב מחזירה את זה אלייך, ואנחנו כולנו נרגשים ככה לראות איך אנחנו מסדרים את הזמן שלנו קצת אחר. אז שלך. אוקיי, אז רק שנייה, רגע. לא, זאת לא המצגת, רק רגע. רק שניונת. אוקיי. טוב. אז רואים? אתם איתי? רגע. עוד לא רואים. רק שנייה? אוקיי, מצוין. יופי, אז ערב טוב לכולם. נעים מאוד לראות פה כל מיני פרצופים ככה. רדפדפתי במי שכן פתח את המצלמה, חלק אני מכירה, הרבה לא, זה מאוד מרגש להיות איתכם היום בערב. אז אני ליאת, ליאת בויקו עובדיה, אני מנחת קבוצות ויועצת ארגונית, גרה בקיבוץ שובל בדרום, ועוסקת בעולם העבודה, בפיתוח קריירה, בהכנה לעולם העבודה. והיום אנחנו פה לדבר על ניהול עצמי, וכשאני מסתכלת על הכותרת הזאת, ניהול עצמי בשגרה משתנה, זה קצת כמו לכתוב שגרת חירום, יש פה איזושהי סתירה, איך שגרה יכולה להשתנות, אבל הנה, הוכחנו לעצמנו בחודשיים האחרונים שאנחנו חיים במשהו שכל הזמן משתנה. אם זה שינוי של סדר היום שלנו, של מה שהיינו רגילים, אם זה שינוי במצבי רוח, אני לא יודעת מה איתכם, אבל אני מרגישה שיש ימים שאני פשוט חווה רכבת הרים רגשית, מחוסר הוודאות, מחוסר השליטה, מזה שאני פשוט לא יודעת מה הולך להיות מחר, כן פותחים את הגן, לא פותחים את הגן, חצי שבוע, 17 ילדים. אפילו שינוי במראה שלנו, להסתובב בחוץ ולראות אנשים עם מסכות ולעמוד רחוק, שינוי באיך שאנחנו עובדים ומסתכלים על עבודה, ארגונים שהיו מאוד נוקשים בדרישה שלהם להגיע כל יום למשרד, פתאום אנשים עובדים מהבית וצריכים לנהל את זה יחד גם עם ילדים שנמצאים, אנשים שיצאו לחלט, וגם יש משהו בפסק זמן הזה של הסוג של שגרה שנהייתה לנו, שזה גם פתח לשינויים, אולי סימני שאלה שהיו והדהדו, שקשורים למקום המקצועי שלי, והנה עכשיו, כמו קצת בחופשת לידה, יכול להיות שהרבה אנשים יעשו שינוי בקריירה. אז בתוך כל המצב הזה, שבו החלטות מתקבלות לא על ידינו, אין לנו שליטה על ההחלטות, לפעמים גם הן נראות לנו מאוד לא הגיוניות, למה חדר הכושר כן ובית כנסת לא, לכל אחד יש דרך אחרת להתמודד, יש אנשים שקצת יותר מסתגלים לשינויים ולדינמיות, יש אנשים שיותר קשה להם, אבל מה שבטוח זה שהניהול העצמי שלנו בתוך הדבר הזה, זה משאב מתכלה, וקשה מאוד לאורך זמן
להכיל חוסר ודאות וחוסר שליטה, ובטח אתם יכולים לראות את זה גם אצל מי שיש לו ילדים, אצל הילדים שלו. והיום אני רוצה לדבר על ניהול עצמי בהקשר של השינוי המתמשך. כי לנהל את עצמנו זה קשה תמיד, אבל בטח ובטח בתוך שגרה שהיא לא שגרה. ואני רוצה לשאול אתכם, ובהזדמנות הזו אני גם אגיד, שכל מי שיש לו שאלה תוך כדי הוא רוצה להגיד משהו, מוזמן בשמחה, אתם יכולים או לכתוב בצ'אט, וטלי ממרכז לאודר תסמן ותביא את השאלות שלכם, או גם תעשו unmute, תרגישו חופשי, לעצור אותי ולדבר. אז אני עוברת רגע לשאול אתכם בעצם, למה כל כך קשה לנו לנהל את עצמנו? בטח ובטח בשגרה הזאת, אז אני אשמח ככה אם מישהו בא לו לשתף, למה יש קושי בניהול עצמי בתקופה הזאת, אז דברו. תגידו, מי האמיץ שמדבר? תכנון זמן, לא נכון. אוקיי, מה הכוונה? יש הרבה דברים לעשות, ואנחנו אומרים, דוחים דברים, או אומרים את זה נעשה אחר כך וזה, ואז אנחנו יוצא שנגרר נגרר ומצטצלים לעשות, ואז לא עושים את זה טוב. יש הרבה דברים, ויש קושי בניהול זמן. למה עוד קשה לנו לנהל את עצמנו דווקא בתקופה הזאת של הקורונה, של השגרה המשתנה? כי שום דבר לא כמו שהוא היה. כלומר, אם אני צריכה לקום בשעה מסוימת, להתארגן, להגיע למשרד עד שעה מסוימת, אז עכשיו אני עובדת מהבית, אני יכולה כאילו להתחיל לעבוד ב-10, ואף אחד לא ידע, או שאני עובדת סוציאלית, והיו לי פתאום מלא משימות בחירום, שהן כאילו עד 7, 8, 9 בערב, ושישי, שבת, אז הכל כזה, כל השגרה השתבשה. אני עדיין קמה, מתקלחת, מתלבשת, מתאפרת כל בוקר, או שאני נשארת בפיג'אמה כל היום? כאילו, מה זה משנה? אוקיי, אז אני רואה גם שכתבו בצ'אט שהמצב רוח מאוד ירוד, ושיש כל הזמן גירויים וגזלני זמן שלא קשורים לעבודה. זה נכון, אנחנו רואים בעצם שכשאנחנו בתקופה כזאת של הצפה, שיש כל כך הרבה דברים שמעסיקים אותנו, וזה יכול להיות הצפה בגלל דאגות וחרדות, או הצפה בגלל מישהו נחשב עובד חיוני וצריך לנהל גם את הילדים ואת המשפחה בבית, יכול להיות שעולים כל מיני סימני שאלה לגבי עצמנו, כמו שציינתי בהתחלה, אנחנו לא ממוקדים, אנחנו בכלל לא יודעים את מה אנחנו צריכים לנהל, והכל נהיה מין כאוס. אין מקל וגזר שאנחנו צריכים לנהל את עצמנו, זה לא כמו בוס שייתן לי תגמול או הערכה על ביטויים טובים, פה זה אני מול עצמי. אגב, המקל והגזר אולי הוא לא בטווח המיידי, אבל בטווח הרחוק אנחנו בטח ובטח רואים תוצאות טובות לניהול עצמי. כל מיני הרגלים שהתרגלנו לעשות באופן מסוים, שמישהו אומר לנו מה לעשות, שאנחנו הולכים למשרד, שאנחנו מחויבים לרשימת משימות, ופתאום אנחנו צריכים לבד לעשות סדר בדברים. השינויים שדיברנו עליהם בהתחלה, שקורים כל הזמן, זה קצת קשה להתנהל בתוך מצב שכל הזמן משתנה. והמחשבות המחבלות, הסיפור שאנחנו מספרים לעצמנו, זה קשה, או יש לי מלא מלא זמן, אני יכולה לעשות את זה אחר כך, אנחנו נדבר על הדחיינות בהמשך. אולי חוויה של כישלון מהעבר שקשורה בניהול עצמי ושיושבת עלינו עוד פעם. כדי לנהל את עצמי, אני צריכה תנאים מסוימים, אני צריכה שיהיה לי שקט, אני צריכה שהילדים לא יהיו בבית, וגם חוסר ידע, מה זה בכלל אומר ניהול עצמי, ועל זה אנחנו נדבר היום. אז קודם כל אני רוצה לשים את ניהול עצמי בתוך ההקשר של מיומנויות של עולם העבודה החדש, מדברים איתנו הרבה על מיומנויות כאלה, והרבה מהן, תשימו לב, קשורות ביכולת לעשות דברים לבד, ללמוד לבד דברים חדשים, להציג את עצמי, לנהל פרויקט, אפילו גם עבודה בצוות היא דורשת, זאת אומרת, גם הצוות עצמו לפעמים הוא יחידה שעובדת לבד בתוך ארגון ומנהלת ומקבלת החלטות. אז מה זה המיומנויות האלה של עולם העבודה החדש? אני חושבת שהשאלה הזאת של מה מעסיקים מחפשים ומה חשוב היום בעולם העבודה, הקורונה
לקחה והציפה את זה והקצינה את המצב הזה עוד יותר. אנחנו מדברים על זה שבעולם העבודה החדש אנחנו מחפשים עובדים שיודעים ליצור סדר עדיפויות, עובדים שמסתגלים לשינויים, עובדים שיודעים לפעול בתנאים של חוסר ודאות, עובדים יצירתיים. כל הדברים האלה הם דברים שנדרשים לנו עכשיו בקורונה, גם אם אנחנו לא עושים קריירה, גם להיות בבית בחודשיים עם ילדים, נדרש מאיתנו כוחות נפש, נדרשים מאיתנו כוחות נפש מאוד מאוד גדולים, וכל זה נכנס לתוך מיומנויות עולם עבודה חדש. אז מה זה ניהול עצמי? אנחנו מדברים על, בפשטות, לפעול מבלי שיגידו לי מה לעשות. מה שאנחנו קראנו פעם ברשימת התכונות החיוביות שאנשים אמרו ברעיון עבודה, ראש גדול. אנחנו מדברים על לקיחת אחריות גם על הצלחה וגם על כישלון. אני לא מאשימה אף אחד אם נכשלתי, אני יודעת לקחת בעלות גם על שני המצבים האלה. ואנחנו מדברים על ניהול עצמי גם בהקשר של ניהול קריירה. אנחנו יודעים היום להגיד ששוק העבודה, אחד המאפיינים הכי הכי גדולים שהוא עבר, אחד השינויים הכי גדולים, קשורים ביכולת של הפרט לנהל את עצמו. אם פעם האדם היה נכנס למקום עבודה בגיל 20, מתקדם בו לאט לאט, היו שולחים אותו לקורסים, שולחים אותו להשתלמויות, היו מקדמים אותו עד הפנסיה, אנחנו יודעים שהסיפור הזה השתנה, ושהקריירה אני אחראית אליה, אני צריכה לנהל אותה, אף אחד לא יגיד לי, טוב, מיצית את התפקיד אחרי שנתיים, אלא אם כן מפטרים אותי, ותעברי הלאה, ואף אחד לא יגיד לי, כדאי לך ללמוד במקום תואר שני לעשות קורס מקצועי, אני צריכה לדעת לקחת אחריות ולנהל את המסע המקצועי של הקריירה. ולכן, כשאני יודעת לנהל את עצמי, אני גם בהכרח, זאת אומרת, אני יכולה לקחת את זה לתוך ניהול הקריירה שלי. לנהל את עצמי בתוך מצב לא מנוהל, כפי שאמרתי קודם, זה הרבה יותר מאתגר. אגב, המעבר למיומנות הזאת של ניהול עצמי, ככה שמקבלת המון מקום בעולם העבודה, קשורה גם לשינוי בשיטות הניהול עצמן, למעבר משיטות ניהול יותר מיקרו-מנג'מנט, לשיטות ניהול יותר רחבות, שבה נותנים יותר חופש לעובד. אז ממה מורכב ניהול עצמי? בספרות באמת יש המון תכונות ומיומנויות שקשורות לניהול עצמי. אני בחרתי להתמקד בשלושה מרכיבים. המרכיב הראשון הוא מטרה, נדבר עליה תכף. המרכיב השני זה ניהול זמן, לניהול זמן אני אקדיש את רוב המפגש היום. והדבר השלישי זה יוזמה. אז אנחנו נתחיל במטרה, בדבר הראשון. אני יודעת שדובר הרבה, ובטח אתם מכירים המון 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 את ה... למדתם כבר מה זה מטרה ואיך קובעים מטרה ומה זה מטרה טובה. אבל מה קורה עכשיו, כשהמצב באמת משתנה כל הזמן? ואו שאנחנו נתנו לעצמנו את המתנה הזאת של לשאול שאלות ולהטיל ספקות במי אנחנו ובמה אנחנו עושים. והנה אנחנו עומדים במצב הזה, ומטרות שאולי היו רלוונטיות לפני חודשיים, לא רלוונטיות עכשיו, מסיבות טכניות, כי אי אפשר להתקהל, כי יצאתי לחל"ת, כי הבנתי שפתאום מה שאני עושה לא מתאים לי, אז אני צריכה לעצור ולבחון את המטרה שלי מחדש ולהתאים אותה למצב הנתון. ולכן בתקופה הזאת אני חושבת שיותר קל לבחור מטרה צנועה, מטרה שהיא קצרת טווח. לי באופן אישי, גם כשאני חושבת עליי בתור בעלת עסק, הקורונה טרפה לי את כל התוכניות, היומן שלי היה מלא במרץ עד יוני, במיליון דברים שקשורים למפגשים עם אנשים. אז אני יודעת שאני חייבת, אם אני רוצה להמשיך לנהל את עצמי ולנהל את העסק שלי, אני לא יכולה לחשוב על עוד שנה. אני צריכה לחשוב על הטווח הקצר ולהתמקד במשהו מאוד ספציפי. אז המטרה שלי הולכת לעבר העתיד הקרוב שאני מתכננת, היא מתקשרת להווה, לפעולות שאני עושה היום, ואני גם קצת מסתכלת על העבר, על הצלחות, על כישלונות, וכל הזמן עושה דיאלוג במטרה שלי בין העתיד להווה ולעבר, וכמובן שהמטרה מאפשרת לי לקבוע סדר עדיפויות. השינוי במטרות הוא גם אחת מה... זה בעצם מה שנדרש ממני כשאני מתאימה את עצמי לשינויים ולשינויים שקרו בעולם העבודה. הדבר ככה המרכזי שאני רוצה להתעסק בו היום זה הנושא של ניהול זמן.
ניהול זמן, דובר על זה רבות, ובאמת יצא לי לקרוא המון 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 דברים, וניהול זמן זה דבר שקשה, שקשה לכולם. ואני רוצה לתת לכם כמה טיפים שאני מקווה שיעזרו לכם. השקף הראשון הזה מתייחס לניהול זמן כשעובדים מהבית. אז, ושאר הדברים הם יהיו רלוונטיים גם לא רק למי שעובד מהבית. אז בניהול זמן, השאלה הראשונה שכל אחד כאן צריך לשאול את עצמו, מה הזמן שבו הוא הכי אפקטיבי? מה הזמן שהוא רמת הריכוז הכי גבוהה, האנרגיות שלי הכי טובות ומסוגלות לקלוט? וכן, מה שתקופת הקורונה אפשרה לנו, זה להיות קצת יותר גמישים בזמן האפקטיבי. אני בטוחה שיש כאן אנשים שהם טיפוסי לילה, שאם היו נותנים להם להתחיל את היום העבודה שלהם ב-8 בערב ולסיים אותו ב-5 לפנות בוקר, ההספיקים שלהם היו הרבה יותר גבוהים. אז כן, בתקופה הזאת אפשר לשאול מה הזמן הכי אפקטיבי, ולתכנן את המשימות הקשות יותר, המורכבות יותר, לזמן שבו אני מרגישה יותר אפקטיבית. יש אסכולה שלמה שמדברת על 5 בבוקר, אנשים שקמים, מתחילים את המיילים, את כל העבודה הקשה ב-5 בבוקר, ו... כשהם ב-7 בבוקר אחרי פיזור הילדים, הם פתוחים לדברים שהם לא בירוקרטיות. אז אחרי שהבנו מה הזמן האפקטיבי שלנו, נורא נורא חשוב לעשות טקס מעבר לקראת העבודה, גם אם בעבודה מהבית. טקס מעבר זה לסמן את המעבר בצורה רגשית ופיזית, זה לצאת מהפיג'אמה, זה להתקלח, זה לעשות יוגה, לעשות מדיטציה, כל אחד מה שבאמת הוא הכי מתחבר אליו. כשאני יושבת בפיג'אמה, במיטה, עם המחשב או עם מחברת או ספר שאני צריכה ללמוד, האנרגיות שלי הן ירודות. יש משהו בלהתחיל את היום אחרת, כן, מי שאמרה בהתחלה, להתלבש, להתאפר, שהוא גם ממלא אותי באנרגיות חדשות. מרחב עבודה בתוך הבית, לא לכולנו יש חדר עבודה, לי באופן אישי אין, אני במשרד של בעלי עכשיו בקיבוץ, הנה אני מראה לכם את ה... או את הגיטרה החשמלית שלו פה ברקע, הוא מתכנת שיש לו תחביבים נוספים. אז לא לכולם יש חדר עבודה, וגם למי שאין חדר עבודה, תגדירו לעצמכם איזשהו פינה בבית שהיא כן המרחב עבודה. אני במהלך היום עובדת במטבח, ומהר מהר מקפלת את הכל לפני שהילדים שלי מגיעים, אבל גם אם אתם עובדים במטבח, וגם אם בסלון, וגם אם בחדר שינה, תדאגו שיהיה לכם נוח, שיהיה לכם כיסא שם, מחשב יהיה שם, שכל מה שאתם צריכים, חשמל, לפטופ, הכל יהיה נגיש ונוח לכם, ושזה יהיה מוגדר. אל תמדדו בין מלא מלא מקומות, הסטינג והסדר והארגון החיצוני משפיעים מאוד מאוד על מה שקורה פנימה. רשימות. אז אני מאוד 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 אוהבת לעבוד עם רשימות, אז אחרי שהבנתי מה הזמן האפקטיבי שלי, והצלחתי פחות או יותר לכוון את עצמי לתוך הזמן הזה, ואחרי שעשיתי טקס מעבר ואני מקולחת ורעננה ולבושה בבגדי עבודה, וסידרתי לעצמי את הפינת עבודה, אני בעצם מתיישבת לכתוב. ואני כרגע, בתקופת הקורונה, עושה תכנון לכל יום מחדש. אני לא חושבת שבוע קדימה, כי אני לא יודעת באמת מה הולך להיות. ואני יושבת וכותבת לי את המשימות בכל יום מחדש, אני כותבת משימות ריאליות, משימות שאני באמת יודעת שאותם אני אצליח לעשות היום, כדי ליצור לעצמי חוויית הצלחה. ואחרי כל משימה שאני מסיימת, אני עושה איקס כזה גדול ומוחקת. התענוג הזה של לסמן איקס על משימות הוא מאוד גדול, ולא רק זה. הרבה פעמים כשאנחנו מתחילים משימה, נולדת עוד משימה. שלחתי מייל, פתאום ראיתי שבעקבות המייל הזה אני צריכה לעשות משהו שהוא לא ברשימה שלי, אני ממליצה לכם להוסיף אותו ולכתוב. ואחרי שעשיתם אותו, למחוק. וכשאני מסתכלת על בסוף היום ורואה, וואו, כמה עשיתי היום, זה באמת עושה תחושה טובה. עוד דבר נורא נורא חשוב בנוגע לכתיבה של משימות, זה לפרק אותם. אני לא כותבת לעצמי להכין הרצאה או להכין מוצגת, אני ממש מפרקת את זה לאבנים קטנות. אני צריכה לקרוא מאמר מסוים, אני צריכה לחפש תמונה, אני צריכה לדבר עם מישהו שיעזור לי לעשות תחקיר לקראת ההרצאה שלי. אני מפרקת לכמה שיותר משימות קטנות, זה הרבה הרבה פחות מאיים.
ואני תמיד לוקחת מקדם הגנה של 50%. מה זה אומר? שאם אני חושבת שאת הדוח שאני צריכה להגיש למנהלת שלי, ייקח לי שבוע לכתוב, אז אני בתכנון זמן שלי לא לוקחת שבוע, אלא שבוע וחצי. כי תמיד, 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 ובטח בתקופה הבלתי צפויה הזאת שדברים משתנים, תמיד הדברים לוקחים זמן. והדבר הכי טוב שיכול לקרות מזה מקסימום, אני בסוף אסיים את זה כן בשבוע ולא בשבוע וחצי, ואז יתפנה לי זמן לדברים אחרים. אני רוצה לדבר על דבר שבאמת מטריד הרבה אנשים, וזה דחיינות. ולהגיד שאין כזה דבר בעצם דחיינות, כי אם תסתכלו על משימות שאתם דוחים, אתם תראו שיש ביניהם מכנה משותף אחד, למישהו יש רעיון מה המכנה המשותף בין כל מה שאנחנו דוחים. אז כן, זה הדברים שאנחנו שונאים לעשות. זה הטלפון לבנק, זה התור לרופא שאני צריכה לקבוע, בדיקות דם, כל המטלות המעצבנות, אקסלים, בירוקרטיות, כל אחד במה שבאמת באמת הוא שונא לעשות. ולכן, הפתרון היחידי שאני מצאתי נגד דחיינות, הוא, רגע, האנטר לא נלחץ, כן, הוא להתחיל עם מה שהכי מבאס. אחרי שעשיתי את הרשימה היפה שלי, שהכל מפורק וכתוב, וזה חוויות הצלחה, וזה ריאלי, וזה באמת מה שאני עושה היום, אני מסתכלת עליה ושואלת את עצמי, ליאת, מה הכי מבאס אותך היום? נכון שהכי מבאס אותך היום זה להתקשר ללקוח ששלחת לו הצעת מחיר לפני שבועיים והוא לא ענה לך, ולשאול אותו מה קורה? נכון שזה הכי מבאס? אז את זה אתה עשי עכשיו, ועם זה את תתחילי. ולמה? הסיבה היא שהמטלות שמבאסות אותנו תופסות לנו מקום בראש. כשאני לא עושה את הטלפון שאני צריכה, כשאני לא הולכת וקובעת תור לבן שלי שכבר חודש מתלונן על כאבי בטן כי אני לא מגיעה לזה, אז זה יושב לי וזה חופר לי. וכמות האנרגיה שהשקעתי בלא לעשות את המשימה היא הרבה יותר גבוהה מפשוט ללכת ולעשות את המשימה. והמטרה שלנו בניהול זמן נכון זה לנקות כמה שיותר רעשים, ולכן תתחילו עם מה שהכי מבאס אתכם לעשות, תסיימו עם זה, ובכלל לא צריך להגיד לזה יותר מדי, עם מחשבה אחת השידות היא פשוט לעשות את זה כמו רובוט, אגב זה גם עובד בספורט, שלמי שלא בא לצאת לריצה או לעשות ספורט, לא חושבים על זה, נועלים נעלי ספורט ויוצאים החוצה, נותנים לגוף שלנו לפעול במקומנו, אז זה הנושא של דחיינות. מה רציתי עוד להגיד? רציתי גם להגיד שעוד דרך לנהל את הזמן ממש טוב זה לבקש עזרה. אני יכולה לנסות לעשות הכל בעצמי, או שאני יכולה לעשות מיפוי גם של הדברים שאני פחות טובה בהם, מן הסתם אני לא טובה בהכל, ולעשות אאוטסורסינג של דברים, אגב זה לא הכל בתשלום, אם יש לי חברה שהיא מעולה בעמוד עסקי בפייסבוק ואני פחות טובה בזה, אני יכולה לבקש ממנה לעשות את זה בשבילי ולעשות בשבילה משהו אחר. הבקשת עזרה, זה כן, זה גם יכול להיות בתשלום, זה מרחיב את המעגלים של אנשים שאני יכולה להתייעץ איתם, להיעזר בהם ולחסוך לעצמי גם לפעמים זמן. למשל, אני כשאני צריכה טבלאות אקסל, יש לי מומחה בבית שאני מבקש ממנו לעשות את זה, אני אפילו לא רוצה להתמודד עם ללמוד את זה, כי יש גבול לכמה שאנחנו יכולים לעשות לבד. עוד דבר שרציתי להגיד לגבי עבודה מהבית, זה הפסקות. זמן העבודה שאנחנו יכולים לשבת ככה מול מחשב, הוא בין חצי שעה ל-45 דקות בעבודה מהבית, ולכן תעשו יותר הפסקות. מראש תתכננו יחידות קצרות של חצי שעה עד 45 דקות, אתם ככה לא תתחזבו מעצמכם ותרגישו שאתם קמים נורא מהר, כי זה באמת נורמלי. לשבת חצי שעה, 45 דקות, כשעובדים מהבית רצוף, זה מעולה. וכשאתם עושים הפסקות, תחשבו על מה הכי ממלא אתכם באנרגיה, ותעשו את זה בזמן ההפסקה. אגב, למי שיש ילדים בבית, זמן ההפסקות של העבודה יכול להיות גם איזשהו עוגן בשבילהם. כלומר, אני יכולה להגדיר, לעשות איזשהו חוזה עם הילדים שלי, ולהגיד להם, תקשיבו, כל 45 דקות או כל שעה עגולה, אני עושה רבע שעה הפסקה, ואתם בוחרים מה בא לכם לעשות בהפסקה. ואז גם הילדים, זה מין איזה טקטיקה כזאת, לכוון אותם לקראת זמן מסוים, הם מרגישים קצת נורא מיוחדים, אפשר לעשות את זאת קופסה, ולכתוב כל מיני רעיונות לדברים שאפשר להספיק ברבע שעה עם הילדים, וכל פעם
ילד אחר שולף פתק, עכשיו משחקים טאקי, עכשיו שותים שוקו, עכשיו רואים פרק בסדרה שאתם אוהבים. אז ההפסקות זה משהו שאנחנו חייבים, ואני תמיד ממליצה, הפסקות שקשורות גם בלהזיז את הגוף, ונותן המון אנרגיה. יש גם כל מיני אפליקציות ממש מגניבות לניהול זמן, גוגל קיפ, גוגל טאסק, אלה שתי אפליקציות שמתממשקות גם עם היומן של גוגל. מייקרוסופט, היה להם פעם אפליקציה שקראו לה וונדרליסט, ועכשיו זה נקרא מייקרוסופט טודו. יש טוגל, יש טרלו, יש כל מיני אפליקציות, שתעשו חיפוש בגוגל ואתם תראו מלא מלא דברים שעוזרים לניהול זמן, שמנטרים את הזמן שאני עובדת, לעומת הזמן שעכשיו אני סתם בולשת בפייסבוק או בכל מיני אתרים. ואני רוצה, אפרופו פייסבוק, סתם איזה סיפור ככה נורא נחמד שנתקלתי בו, שכתב אותו צפריר בשן, זה הולך ככה, יהודי אחד הולך לרבי ואומר לו, רבי, רבי, אין לי זמן, אין לי זמן לכלום, יש לי המון ילדים, יש לי המון סידורים, יש לי המון עבודה, אין לי זמן לשום דבר בחיים שלי, באמת, כל כך מעט זמן פנוי יש לי, שכבר לא הלכתי לשירותים שנה וחצי. בבקשה, רבי, תמליץ לי על אפליקציה לניהול זמן. עונה לו הרבי, תפתח חשבון בפייסבוק ותחזור בעוד חודש. חוזר היהודי אחרי חודש ואומר לו, נהדר הפייסבוק, רבי, אבל מה עשית לי? אני לא מטפל בילדים בגלל הפייסבוק, אני לא הולך לסידורים בגלל הפייסבוק, לא מספיק כלום בעבודה בגלל הפייסבוק. עונה לו הרבי, טוב, תיפטר מהפייסבוק ותראה כמה זמן פנוי יהיה לך. אגב, זה נראה לי גם נורא קשור לילדים עכשיו, ויש הרבה משפחות שאמרו לי, וגם אני הרגשתי את זה, שלקראת סוף שבוע שיש להם ככה 24 שעות רצופים הילדים, בטח שהם נורא קטנים, הם נכנסים קצת ללחץ, איך נעביר את כל הזמן הזה? אז עכשיו, נראה לי שהסופי שבוע אחרי החודשיים האלה יראו ממש בקטנה. אז לגבי הפייסבוק והזמן שאנחנו מבלים ברשתות חברתיות, זה אכן גוזל זמן, וזה גם הרבה פעמים מתפרש כמולטיטאסקינג, כלומר, אם אני עכשיו, לא יודעת, כותבת הצעת מחיר, במקביל שנייה בודקת משהו בפייסבוק, עונה לוואטסאפ, אני כל הזמן עושה דברים בו זמנית, מולטיטאסקינג היה נחשב פעם משהו טוב, היום הגיעו למסקנה חד משמעית שמולטיטאסקינג זה גרוע, ולכן עוד דבר שאני רוצה להגיד לכם, זה שאל תתחילו משימה שאתם לא יכולים לסיים אותה. ואני אסביר רגע למה אני מתכוונת. אם אני עכשיו מכינה מצגת, וקופצת לי פתאום התראה במייל, ואני רואה ככה בסאבג'קט, בנושא, שזה תשובה של משהו שחיכיתי לו הרבה זמן. אני עוצרת את המצגת, אני נכנסת למייל, אני מקבלת תשובה, וואלה, היא מבאסת אותי, היא יכולה גם לשמח אותי, אבל בוא נלך על האופציה רגע שהיא מבאסת אותי. ואז באותו רגע אני מתמלאת במחשבות על המייל הזה שקראתי. הראש שלי כבר בכלל לא במצגת, לא בטוח שאני אענה כרגע למייל, אבל אני לא פה ולא שם. לי זה קורה מלא פעמים שאני הולכת לאסוף את הבת שלי מהגן, עד שעה 3:45, אני רואה וואטסאפ ומייל, אני פותחת, אני יודעת שאני לא יכולה להתייחס עכשיו, אני בכל זאת פותחת, אני נכנסת לגן עם המחשבות של מה שלא התייחסתי ומה שלא עשיתי, ואני כבר לא נמצאת בלקבל אותה ובלראות אותה. ולכן, אל תתחילו משהו שאתם לא יכולים לסיים. זה יוצא כנגד כל האמירות בזכות המולטיטאסקינג או בזכות היכולות המדהימות של נשים לעשות כמה דברים בו זמנית. זה הוכח כלא יעיל. הפיצול קשב הזה הוא לא טוב. לא קורה כלום. שמחבים את ההתראות של הוואטסאפ, שמחבים את הרשתות החברתיות, אינסטגרם וכולי במחשב, ומתרכזים רגע במה שאנחנו עושים. ואני מזכירה לכם, דיברנו על חצי שעה של עבודה ברצף. תנסו למדוד את עצמכם, בפעם הבאה שאתם, יש גם אפליקציות שעושות את זה, אבל תנסו למדוד את עצמכם בפעם הבאה שאתם מתחילים משימה, אם זה כתיבה, אם זה, אני מדברת על משימה שאני רגע צריכה לעשות לבד, כתיבה של דוח, הכנה של הרצאה, של סדנה, לענות עכשיו למיילים. תנסו לבדוק את עצמכם כמה זמן רצוף אתם מצליחים לשבת על משימה, בלי להתפתות לכיוונים אחרים. ככל שתצליחו לרכז את העבודה על משימה לחצי שעה עד 45 דקות, מי שיכול יותר מגניב,
בלי להתפתוק לדברים אחרים, אתם תהיו הרבה יותר יעילים ומרוכזים, כי גם לוקח כמה דקות עד שנכנסים לתוך המשימה. אז הרפרוף הזה הוא ממש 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 גרוע. זה ככה היה בהקשר של מולטיטאסקינג. אני רוצה לעבור למרכיב השלישי, אחרי שהגדרנו מטרה וכן עשינו תכנון של הזמן ומה אנחנו רוצים, מה שנורא נורא נדרש בתקופה הזאת זה יוזמה. זאת יוזמה, וזה גם נורא נורא קשה. אני זוכרת את הימים הראשונים של הקורונה, שהתחלתי למחוק את כל העבודות שלי מהיומן, וישבתי, מה אני עושה? וראיתי פתאום כל מיני קולגות וחברות, אותו סוסנה בזום, וזה עושה קורס דיגיטלי, ואנשים פתאום נורא נורא בעשייה, ואמרתי, רגע, מה, איך? אני בכלל, אני עוד לא נפרדתי מהקבוצה שנפגשתי איתה פעמיים, ואנחנו צריכים עכשיו להפסיק. אני עם ילדים בבית, מה עכשיו ליזום? לא רוצה, תנו לי לחזור לסדר יום שלי ולשגרה. אחרי 3 ימים זה עבר לי, וזה בסדר גם להיות בתוך הבאסה, שקשה לנו להסתער על העולם עכשיו ולהמציא את עצמנו מחדש, אבל אין ברירה. אנחנו צריכים להמציא את עצמנו קצת מחדש בתקופה הזאת, ואני לא מדברת רק עליי כעצמאית שעובדת עם אנשים, אלא כולם, גם אנשים שהיו רגילים ללכת למשרד ולעבוד בצוות, ושיש להם מנהלים, גם הם צריכים להמציא את עצמם מחדש, אם זה איך לנהל את הזמן שלהם, אם זה לחשוב על רעיונות. אל תשכחו שגם יש קצת תחושה של לשמור על מקום העבודה שלנו. אנחנו רוצים להראות שאנחנו באמת נחוצים, שלא יוציאו אותנו לחל"ת, שלא יפטרו אותנו, שלא יצמצמו אותנו. ולכן, מה שנורא נורא חשוב, זה באמת לחשוב איך אנחנו יוצרים צורך. יוזמה יכולה להיות מענה על צורך, אוקיי? אני מזהה עכשיו שאנשים עובדים מהבית, והם צריכים לנהל את הזמן שלהם, אז בניתי סדנה שעוסקת בניהול זמן כשעובדים מהבית, ואני יכולה גם ליצור צורך, אני יכולה לחשוב על משהו שאנשים לא חשבו שהם צריכים. הדוגמה תמיד הכי טובה שאני אוהבת לתת ליצירת צורך, זה לפני משהו כמו 15 שנים, הוקם המרכז צעירים הראשון בתל אביב, סטארט-אפ, יש פה כמה בנות שככה משם. והמרכז הזה הוקם, הוא היה הראשון בארץ בבאר שבע, כי מי שהקימה אותו ימית הבינה שיש צורך שצעירים, כנראה עוד לא, זה עוד לא מספיק היה מדובר, צעירים אחרי צבא צריכים הכוונה בלימודים והשכלה, אף אחד לא, אף צעיר אחרי צבא לא דפק בדלת ואמר, אני לא יודע מה ללמוד, אני רוצה שיעזרו לי. זה צורך שהיא זייתה ובנתה סביבו באמת מרכז צעירים מדהים שבעקבותיו קמו בכל הארץ. כלומר, אנחנו צריכים לכוון את המחשבה שלנו, על מענה ועל יצירה של צרכים ולייצר את ההזדמנויות. היוזמה היא כמובן קשורה גם בפעולה, זה לא מספיק שאני אשב ואני אחשוב בבית על איזה סדנאות מגניבות אני רוצה להציע בימי הקורונה, אני באמת צריכה לכוון את המחשבה שלי ליוזמה. זה קשה, אבל יוזמה היא חלק מאוד מאוד מרכזי בניהול עצמי. ועכשיו אני אגיד את הצד השני של זה, וזה להנמיך ציפיות. זה ים, זה אישה צפה בים המלח, המקום הנמוך בעולם, להנמיך ציפיות רגע. עם כל הדיבורים על ניהול זמן אפקטיבי, ועל קביעת מטרה, ועל תכנון, ועל יוזמה ומלא רעיונות חדשים, אנחנו כן בתקופה הזאת צריכים קצת להנמיך ציפיות. מעצמנו, מהמשפחה שלנו, מהעובדים שלנו, מהקולגות, אנחנו לא מתפקדים אותו דבר. גם אם נרצה להיות בפול גז, העולם לא בפול גז. זה אולי איזושהי מתנה מהקורונה, שאנחנו יכולים טיפה, טיפה, טיפה כן לנשום ולהירגע, ולא לצפות מעצמנו לקום כל בוקר ולהסתער על העולם, כי באמת יש תחושה של רכבת הרים רגשית. וזה לא רק יום ככה, יום ככה, לפעמים גם בתוך יום עצמו, אפשר שתהיה שעה מדהימה עם מלא מלא רעיונות ופתאום לשקוע בבסה ולהיכנס לתוך המחשבות האלה של מה יהיה ועוד כמה זמן זה ככה והאם זה יחזור בחורף והאם לא ומתי נראה את המשפחה שלי. אז זה בסדר גם לתת לעצמנו את הזמן הזה להיות ולא להיות בתוך המרוץ הזה. כשאני מתכוונת לתאם ציפיות, אני מתכוונת לתקשר את מה שאנחנו מרגישים. לתקשר עם העובדים שלנו, עם הקולגות שלנו, עם הבני הזוג, עם המשפחה, להסביר לפעמים מה עובר עלינו.
מי שמנהל כאן עובדים, אז תדעו שהעובדים שלכם יזכרו מאוד מאוד טוב מה עשיתם עבורם כשהם היו בזמן משבר או בתקופה של מתח, הרבה יותר מאשר את השגרה שהלכתם לקראתם, ואחר כך יחזירו לכם את זה. זאת אומרת, עובד שהבינו אותו בזמן משבר, כשהמשבר הזה ייגמר, הוא יהיה מחויב, והוא יהיה בשבילכם, והוא יעריך מאוד מאוד את ההבנה. אז להנמיך ציפיות ולתאם ציפיות. זה ככה, זה בדיוק גם אני חושבת, הדיסוננס הזה בין שגרה משתנה, בין שגרת חירום, אנחנו כל היום משחקים על שני הדברים, מצד אחד נורא רוצים לעשות ונורא רוצים להגשים מטרות, ומצד שני, זה לא תמיד המצב רוח שלנו והתנאים שלנו מסביב, הם לא תמיד פוגשים את הרצונות האלה, וזה בסדר, אני חושבת שזה פשוט מראה כמה שהחיים מורכבים, וכמה שלא הכל הולך לפי התוכניות, זה שיעור מאוד מאוד חזק, וגם כמה אי אפשר כרגע לתכנן יותר מדי קדימה. אז תחשבו, תחשבו רגע על המטרות שלכם, מה המטרה שאתם רוצים להציב לעצמכם לזמן הקרוב. קרוב זה יכול להיות גם שבוע, קרוב זה יכול להיות חודש. איזה שינוי אתם רוצים לעשות, מי שיצא לחל"ת, מי שמחפש עבודה. עכשיו, תגדירו לעצמכם משהו אחד, משהו אחד צנוע, תעשו תוכנית עבודה, תארגנו את היום שלכם עם הרשימות האלה, תזמו. תזמו, תזמו, תזמו את הדברים שנעימים לכם, את הדברים שטובים לכם, שאתם רוצים לעשות למען האחר. שמעתי דן אריאלי אומר בתקופה הזאת, שעוד כמה שנים, או נגיד 5 שנים, ישאלו כל בן אדם, מה למדת בתקופת הקורונה? מה למדת חדש? וכל בן אדם צריך שיהיו לו לפחות 2 דברים חדשים שהוא למד. אז גם הפרספקטיבה הזאת, שבאמת לקחת ככה ולהסתכל עוד 5 שנים, נסתכל אחורה על התקופה המשוגעת הזאת, ונשאל את עצמנו, מה למדנו? איזה דבר חדש למדנו? איזה כלי חדש רכשנו? אם לי היו אומרים שרוב העבודה שלי תהיה בשעות הערב מול מסך, אני באמת לא הייתי מאמינה. אז ככה, אנחנו קרובים לסיום, תוך כדי גם עשיתי סיכול למה שדיברנו, והייתי נורא נורא שמחה לשמוע מה אתם לוקחים לדרך, שמתם לב שכל המצגת הייתה במטאפורה של מסע, טיול, כי זה באמת מסע. גם הקריירה שלנו מסע, היא מסע. גם כל התקופה הזאת היא מסע של עליות וירידות. אז אני אשמח לשמוע גם מה אתם לוקחים אתכם לדרך מהוובינר הזה, אם יש לכם שאלות, תהיות, מחשבות, תעשו לעצמכם אנמיוט. אני נכנסת גם לבדוק מה קורה בצ'אט. כן, אני עכשיו אכתוב את האפליקציות פה בטח, ואני ממתינה לעוד תגובות, מי שרוצה לכתוב בצ'אט, מה אתם לוקחים למחר בבוקר, מה הדבר, ובין כל הדברים שדיברנו, שאתם מיישמים, שכן תיישמו מחר בבוקר, תכתבו לי, שאני אראה. להתחיל עם המטלות שהכי מבאסות אותנו, אוקיי. כן, מקדם 50%, אוקיי. אני כותבת לכם בינתיים את האפליקציות. עוד, אני אקח את החלוקה לפרקי זמן קצרים, להתחיל במה שהכי מבאס. מוחקת את הפייסבוק, וואה, אוקיי. שצוקרברג לא יבוא עליי בטענות אחרי זה שסתם. רגע, אני כותבת פשוט את האפליקציות, מקווה שאני לא טועה באיות. אוקיי, אז לנסות לעבוד 30 עד 45 דקות ואז לקחת הפסקה קצרה. שמחה על הצטרפותך לניפוץ המיתוס של מקבול, זה המולטיטאסקינג, שכבר מזמן ברור שלא רק שאין בו כלום, אלא שאנחנו והעולם משלמים מחיר מטורף, כולל של חיים בנפש של השטות הזאת, לגמרי, לגמרי. מי אמיץ ופותח את המצלמה רגע ומדבר איתי? אני לא רוצה לדבר לריבועים שחורים. כן? כן? מי? מי מדבר? שאלות? אני רוצה להגיד שהרבה מאוד מההרצאות שהשתתפתי בהן
התחומים האלה בזמן האחרון היו מאוד כלליות, וכאן היו לך כאילו דברים שהם מאוד תכלסים כאלה, מאוד בדיוק ליישם, אפילו לא מחר בבוקר, אלא עכשיו. זה מעולה, תודה. וואי, תודה, איריס, איזה כיף. עוד שאלות או דברים שאתם רוצים להגיד? אוקיי, עוד משהו? בסדר גמור. אז שקף אחרון, באמת שיהיה לכם בהצלחה בהגשמת המטרות ובתקופה הזאת. יש לי דף פייסבוק, ליאת בויקו עובדיה, ייעוץ ארגוני בהנחיית קבוצות, מוזמנים להיכנס, לעשות לייק, לעקוב אחרי עוד דברים. הייתה לך שם, אני גם רואה אותך. וזהו, אז אני בודקת רק אם יש עוד משהו בצ'אט שאני צריכה להתייחס אליו. הרצאה מוקלטת, כן, היא מוקלטת, יש לך טיפים נגד הדחיינות. אז אמרתי, העניין של הדחיינות זה להתחיל עם מה שהכי מבאס. אני מצאתי שזה הפתרון היחידי והכי טוב נגד תופעת הדחיינות. שוב, אני לא מאמינה שבאמת יש כזה דבר דחיינות, יש משימות שאנחנו נמנעים ושאנחנו לא רוצים לעשות כי הן קשות לנו, הן מבאסות, הן מביכות, הן דורשות בירוקרטיה, זה ככה מה שאני חושבת. אני שמחה לשמוע את הפידבקים. יופי. אז שיהיה לכולם בהצלחה. ליאת, תודה רבה. תודה רבה, ליאת. זה היה נהדר. וזה כן, כאילו אני רואה שככה שואלים, אז אנחנו נעלה את זה לעמוד יוטיוב, ואתם ככה תוכלו לצפות, ככה מי שפספס או לא היה. אני מאחלת לכולם ערב נעים, ושוב, ליאת, היה מבורך והיה מדהים. אני גם לוקחת מלא דברים מפה. תודה רבה, ליאת. תודה, טלי, תודה, פנינה. ותודה גם למרכז לאודר, שגם בתקופה הזאת שהרבה ארגונים ככה מצטמצמים ומקטינים את הנפח פעילות, אתם עושים מעל ומעבר למען גם העצמאים בדרום, שזה מדהים בעיניי. אז ממש ממש תודה, ושתהיה חזרה לשגרה מבורכת, לאט לאט. אמן. אמן. תודה רבה. תודה רבה, ליאת. תודה. תודה.